יותר משמח. אני רוצה לספר לכם של משפחה של ויויאן. אני מכירה את הבת שלה מרעננה. הבת שלה נקראת רינה, וכולם ברעננה מכירים אותה, כי היא רינה המנגנת. She's the one who goes with the accordion, מגן לגן, שנים, ואני מכירה אותה שנים, רינה המנגנת. והילדים שלי אפילו זוכרים אותה. ולא האמנתי כשוויויאן סיפרה לי, כשזה לאט לאט הבנתי שמדובר על רינה המנגנת, I was in shock. זה לא יכול להיות. היא עדיין עובדת, עם הילדים. אתם לא מבינים איזה אישה מביאה שמחה, כל כך אוהבת את המקצוע שלה, מביאה המון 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 שמחה לגנים ולילדים, והיא שנים, הייתה גננת של הילדים שלי, והילדים שלי כבר בני 42 ו-40, והיא הייתה גננת שלהם. ברעננה כולם מכירים אותה, בגלל שהיא המנגנת, הם יודעים אותה כאילו מכירים, לא יודעים. ויויאן זה לא יודעים אותה, אלא מכירים אותה. ויויאן, listen to me. לא אומרים יודעים אותה, כי יודעים אותה is like the biblical sense to know someone. Oh, okay. מכירים אותה. That's how you lose your job. כולם מכירים אותה. בעלה הוא תימני. I remember, she's American, he's תימני, beautiful. קוראים לו אבי, והוא תימני. כן. טוב, חבר'ה, בואו נתחיל ללמוד. מי קורא היום? מי קורא או קוראת היום? מי קרא? אני חושבת שוויויאן קרא פעם אחרונה. לא, אני קראתי. אני חושבת שסיבל קרא פעם אחרונה. אבל לפני זה אני חושבת שוויויאן, ונראה לי שמרנה זה התור שלך. יכול להיות? מרנה. אני חושבת שהרבה זמן לא שמענו. זה מה שאני התכוונתי להגיד, שהרבה זמן לא שמענו את מרנה. אז רק רגע. Okay. I'm going to make it bigger. Do not worry. And darker. Yeah, no, I can't make it darker. I don't know how to do that. Yep. איך בשבילך עכשיו בסדר, מרנה? לא כל כך? לא כל כך. אני יכולה, אבל זה לא כל כך פסוק. Wait a minute. Wait, אני אנסה. רגע, מרנה, את יכולה מהאימייל, את רוצה בעצמך? You want to look at it yourself from the email, the link? No, זה לא, רגע. Working on it. How about this? Better? לא, אותו הדבר. Really? It's not bigger? לא, זה די גדול, אבל זה לא ברור, זה כהה. Don't say די גדול, אומרים זה מספיק גדול. זה לא מספיק וזה כהה? No, זה בהיר, את רוצה זה לא בהיר. No, it is בהיר. זה בהיר, it's light. Oh, בהיר זה light? Yeah, בהיר is light and כהה is dark. Oh, okay. אני אנסה. בבקשה, מרנה. אוקיי, אני זזתי את הקומפיוטר שזה יותר טוב. היי זזתי. Wait, רגע. First of all, we don't see your face, but okay. It's not zazti, but hey zazti. Hefil. Wait, Myrna. Yeah. שמעת מה שאמרתי? Hey zazti. בדיוק, because zazti means I moved myself. זה hefil, נכון? Hey zazti זה hefil. בדיוק, להזיז משהו אחר. אז hey zaz זה היה מילה נכונה, להזיז את המחשב, או לכוון. לכוון, what does that mean? Direct. Right, so כיוון is a direction. כשמכוונים משהו, how would you say it to, like, position it? Position Yeah, I think it's position. כן. אוקיי, מעולה.
יופי, מינה, בבקשה. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. רוצה להסביר את הפסוק במילים שלך? כן, זה קל להבין, אני חושבת. הוא קיהל, הוא התאסף את כל בני ישראל. No, not התאסף. התאסף would be reflexive on himself. הוא אסף. אסף, יפה, אסף. הוא אסף את כל בני ישראל, והוא דיבר עליהם, והוא אמר, אלה הדברים שהשם ציווה שאתם צריכים לעשות. נכון, ויקהל, by the way, I'm talking about this on Shabbat, ויקהל, to gather together, לעשות קהל, or קהילה. קהילה as a congregation, בדיוק, מעולה. One second, let me move this. One second, רגע, מרנה. רק רציתי להגיד that morphix מתרגם לכוון. Wait, did I start recording again? I think I did. Does everybody see recording on their screen? No, nobody sees it? Yes, Ken. Okay, great. I can't see it when I'm sharing this. It's being recorded. Yofi, mule. Lechaven is to aim, to direct, to divert, to adjust, to tune, to refer, refer, lechaven mishu. Like if you want to, let's say, send you to a doctor, you could say lechaven, I'm going to direct you, or I guess to refer you, to concentrate and to focus. All of those words could be used for lechaven. It depends on the context. Okay, now to concentrate also could be lirakez. So you wouldn't always use it for that. So it depends on the context. But I actually think it doesn't have the word that we use, Leon, to position. It uses words like to aim, to direct, to divert, but really, lechaven, she positioned. So it's interesting that it didn't use that word. B'chon mikem Myrna, bevakasha. בשביל כולם. פסוק הפתיחה של הפרשה מלמד שמשה הקהיל יחדיו את כל העדה, ואז סיפר להם את מצוות השבת. First of all, רגע, מרנה, קודם כל זה על מצוות השבת, not את, וזה לא מצוות השבת, זה מצוות השבת. Even though it has a lot of mitzvot, hu siper al mitzvat Shabbat. It doesn't make sense. In another context, it could be hu piret lahem. He detailed kol mitzvot Shabbat. But mitzvat Shabbat is one mitzvah, lishmor et yom Shabbat. Nachon, or zachor. So it's two, but it doesn't matter. They're bundled into one. איך כותבים את המילה מצוות? אותו דבר. That's what's, maybe I'm wrong. I think one vav is matzot. Yes. Right? You agree, Judy? Yes. Yeah. Mitzvot. I don't know. I think it's written the same way. I could be wrong, but one second. B'yadut mitzvah. No, it's both. It's the same. Right. גם רבים וגם יחיד זה שני ו"ים. אבל כאן צריכים לקרוא את זה מצוות. נכון. אוקיי. תמשיכי. למה צריך להקהיל את כולם יחד? מהו כוחו של הציבור? מה קורה לפרט? לפרט. You could say לפרט, but you wouldn't. You would say לפרט. לפרט, כשהוא הופך לחלק. No, not חלק. לחלק? Yes. אוקיי. אז השאלה כאן, למה? לחלק מן הכלל, כן. מה השאלה? נכון. למה? דרך אגב, יש יותר משאלה אחת לדעתי. למה הוא צריך להקהיל אותם, לאסוף אותם? נכון, לאסוף אותם, מצוין. לאסוף אותם ביחד. not לאסוף אותם, לאסוף אותם. לאסוף אותם.
מה יותר חזק אם יש ציבור בין אחד רק לדבר ליחידים? מה קורה לפרט כשהוא, את זה אני לא כל כך מבינה, מה קורה לפרט כאשר הוא הופך לחלק מן הכלל? not לחלק. מה זה המילה? לא לחלק. לחלק מן הכלל. לחלק מן הכלל. לחלק מן, what happens to, כאילו, היא אומרת, היא שואלת כמה שאלות, which is interesting, usually she doesn't ask so many different kinds of questions, בדרך כלל זו אותה שאלה. אז היא שואלת, למה הוא היה צריך לאסוף אותה, מה משתנה אצל כל אחד ואחד, שאוספים ביחד ועושים מהם קהל אחד, או קהילה אחת. What changes כשאתה מצטרף ונהיה חלק מכלל גדול יותר? The change that you go through. זאת אומרת, אני לא קראתי את התשובה עדיין, אבל זאת השאלה שלה. בואו נראה את התשובה ונחזור אחר כך לשאלה, בסדר? כן, הנה תשובה אחת שסיפק אבא, זה המילה אבא כאן, שסיפק אבא. אבא קובנר. You know, like Abba Evan, Abba, that was his name. Abba Kovner. הוא היה Abba Kovner was his name. אבא קובנר היה בגטו של, בגטו? I don't know. That sounds familiar. You might be right. כן. חינך השומר הצעיר וממנהיגי. רגע, תחזרי. מרנה, לא כתוב חינך. כן, אני יודעת מי זה אבנר קובנר. No, wait, רגע, שנייה. לאט. קודם כל זה לא חינך. חנך. No, read it. מרנה, תחזרי למילה. תראי איפה היוד. חניך? חניך? חניך, בדיוק. אוקיי, סיפר, הנה תשובה אחת שסיפר. כן, הוא היה בגטו, כן, והוא אשר לקח את כל הדברים שלו והוא שם אותם בקן, והוא... can is קופסה, I would say. קופסה, כן, לכן יש לנו הרבה דברים על איזה יופי. עכשיו, הוא היה חניך השומר הצעיר. מה זה השומר הצעיר? שומר הצעיר זה היה, כאשר אני גידלתי, זה היה קבוצה. לא, not שגידלת, שגדלת. גידלתי. הקבוצה של אנשים מאוד מעוניינים בארץ ישראל, אבל לא דתיים בכלל. הם היו סקולריסט, לא דתיים, אבל מאוד. הייתי קוראת להם, I wouldn't say מעוניינים בארץ ישראל, הייתי קוראת להם ציונים. מאוד. There's one word which says that. נכון. אז הם עדיין נחשבים, אני לא יודע, יש קיבוצים של השומר הצעיר. אוקיי, יפה. וגם מנהיג, כן, בבקשה, מרנה. וממנהיגי הפרטיזים בשואה. not פרטיזים, read it again. פרטיזנים. נכון. פרטיזנים בשואה. באחד מנאומיו הוא סיפר על הגטו. No, not ghetto. הגעתו. נכון, הגעתו, יפה. ארצה אחת אחרי השואה, ועל חיבה אחת. No, wait, not חיבה. חוויה אחת, שבה הפך חלק מהדת בני ישראל. אוקיי, רגע, זה כבר יפה. באחד מהנאומים שלו, מה זה נאום? Speeches. יפה. מאחד מנאומים הוא סיפר על הגעתו ארצה, when he reached Israel, ארצה לארץ, כן? אחרי השואה. מה זה חוויה? His responsibility. Nope. His responsibility. Nope. Try again. An experience, something. נכון. What you're thinking of, Myrna, זה עם בית. Is חוב. Bet. Chov is a debt. And
is an obligation. Chavaya. אבל חוויה with two vavs, The as Vivian said, is an experience. experience. אז הוא הגיע לארץ, כן. והייתה לו חוויה שהוא נהפך לחלק מהדת בני ישראל. אוקיי, מרנה בסדר? כן. יופי. רק שנייה, ג'ודי, ליאון סיבל, הכל בסדר? לא, ליאון, בבקשה. יש שאלה, מה ההבדל בין המילה ניסיון וחוויה? ניסיון is an experience also. מה ההבדל בין ניסיון וחוויה? זאת השאלה שלך? מה ההבדל בין ניסיון וחוויה? כן. So חוויה is an experience, just an experience. Somebody once said to me, החוויה or an experience, כשאתה בתוך החוויה זה לא כל כך נעים, אבל אחר כך זה נהפך לחוויה. Oh, what an experience that was. But when you're in it, oops. There you go, celebrating these words. Nisayon is a trial or tribulation, or an attempt. Nisayon, you know, I had 3 attempts to get into my password. Shlosha nisyonot. I tried it 3 times. Only But 3 times? can also be a trial as in tribulation, not a trial as in Beit Din. Okay. Does that make sense what I said? Come on, Yeah, אני אסביר לך. רגע, בואי ניתן לך, אני אסביר למה זה. No, it's a great question. בשביל זה אנחנו פה. גם ללמוד תורה וגם ללמוד עברית, נכון? אז ניסיון לנסות. השם ניסה את אברהם. Abraham. Yeah. That's the nisayon part. God tested. So you don't say test. When you go to take a test, you don't. Like Akada. בחינה. Okay, that was... רגע, מה אמרת, ליאון? בחינה זה טסט. אני לאט. שנייה, ליאון אמר משהו. כן. I love your excitement, guys. כן. Akeda, זה היה ניסיון. עקדה. I thought you said אגדה. That's why I didn't say. Yeah, כן. עקדה הייתה אחד הניסיונות של אברהם. עכשיו, לנסות, it's interesting. אבל זה גם... העקדה, גם הייתה חוויה. כן. Could be. I mean, Yeah. you know, I want to say something. החוויה, בין חוויה לעקדה יש מרחק. That feels like a חוויה that you can't call it a חוויה. It's too much. A חוויה state, like, would you call going through the Akedah in English an experience? I don't think Abraham could ever say, oh my God, what a חוויה that was. No, like, right? No, I mean it seriously. I'm not trying to. So, לא, וסיבל שואלת שאלה מאוד טובה. איך אנחנו מבינים את הניואנס, there's no word for that in Hebrew, את הניואנס, את ההבדל הדק, that's what nuance is, right? ההבדל הדק בין חוויה. So חוויה actually translates beautifully into English to experience. It really does. And לחוות משהו means to experience something. And I wonder if it's hidden within חוויה is chai, life. Judy, this was for you. Yes, a gift for Judy. Chai is like hidden in the yud and the vav are kind of interchangeable here. Those are otiyot ehevi, aleph, he, vav, yud, that are vowel letters, right? You following me, everybody? Beth would have loved this too. So, chai, chavaya, lachvot mashu, chaviti. You could say chaviti al bisari. What does that mean? Do you know, Vivian? Let me see. Chaviti al bisari means I experienced it myself on my flesh, but it doesn't mean physically. It could mean physically. Chaviti al bisari means I went through that experience. Ani chaviti, it's al bisari is like an expression in Hebrew, so it could mean physically, but it could also mean I went through it myself. As chavaya is an experience that I went through, the ניסיון זה לנסות. עכשיו, ואני חוזרת אלייך עוד רגע, מרנה, מה שאת אמרת על בחינה. So usually you say מבחן in Hebrew, but בחינה and מבחן are somewhat interchangeable. לבחון means to examine. So in English, examine and test, like, is there a difference? Yes. Sometimes you use exam, sometimes you use test. They're somewhat interchangeable. They're synonyms. אותו דבר מבחן, ובוחן is a quiz, by the way. Look how beautiful in Hebrew. אותו שורש, בוחן, is a quiz. It's like small.
מבחן and bechina, right? So it's kind of as it grows, it Right. becomes bigger. So it's like quiz, test, exam. I Everybody with I me? I never thought of that, roughly. but it's true. Yeah. What? מה המילה עם בחינה? אמרת, רגע. Mm. שנייה, רגע. No, this is beautiful. This is really important because this is where you're learning nuance. So אמרנו, בוחן is a quiz. מבחן is a test. בחינה is more like an exam. It's bigger. אבל אני חושבת שמה שוויביאן שואלת, אני חושבת, שאנחנו אומרים בעברית, מבחינה פוליטית, because what it means from a political point of view or political perspective. But that's because לבחון means to examine something and to see its perspective. So there's a relationship. אבל בואו נראה אם יש מילה יותר מדויקת. This is beautiful. I'm loving this. I am such a language nerd. Okay, wait, מבחינה. Yeah, to notice, להבחין is, בחינה means point of view, aspect, or examination, inquiry, and investigation. It can mean both, but you understand why. Because when you examine something from a political point of view, אז אפשר להציג את זה מבחינה פוליטית. כולם איתי? כן. אבל ההבדל הוא ממה שסיבל אמרה, ניסיון, so ניסיון is a test, but it's like a test of a trial and tribulation. But ניסיון, so you have to try it out first. And that's a ניסיון. So here's the way they say it. They say try, attempt, trial, but not a trial in Beit Mishpat, not that kind of trial. Experiment, גם ניסיון, זה נכון. ניסיון is also an experiment. Very good, that was what Vivian said. And it says experience, but it means experience more in a negative way, you know. Why is that? Usually A negative experience. אז כולם מבינים את ההבדלים פה? זה ברור? Yeah. ג'ודי, בבקשה. ניסיון, זה כתוב עם סמך? כן, בתוך המילה ניסיון יש נס. אז אם אני מדברת על הניסיון, יש לי נס. No, I often agree with you. I'm not so sure about this. I apologize. It could be. No. יש עניין, לא, רגע. יש עניין בפעלים, verbs. אני לא יודעת אם זה נכון בשמות עצם, right? Because נס is a שם עצם, it's a noun. It's not a verb, right? ניסים, it's a... Right. בפעלים יש שיטה, שפעלים הם לא 3 אותיות, אלא 2 אותיות. מה זאת אומרת? כל ה3 אותיות, סליחה, כל הפעלים שיש להם 2 אותיות משותפות, I think not vowels, but consonants בעברית, יש קשר ביניהם, אוקיי? זאת אומרת של, let me just think, I just have to think of one, I don't know, I can't think of one right now, but there's a shita, that there's a connection between all verbs, שיש 2 אותיות משותפות ביניהם. כמה אותיות בשורש בעברית? 3. אבל לפעמים יש 4, כן? נכון, but usually that's a word borrowed from another language. 3. Like לפרסם, פרסום, is that's not an English, that's not a Hebrew word from the Makor. It comes from another language. 4 אותיות is, I think across the board, זה בא משפה אחרת. לטינית, צרפתית, ספרדית, פרסית, I don't know, אנגלית, כן, Greek, יוונית. But I'm trying to think, give me a moment to see if I can think about, I don't know, I can't think of one now, אבל אני אחשוב על זה, ואני אראה לכם שבכל הפעלים שיש להם, עכשיו מה שג'ודי אמרה, היא ניסתה לקשר בין שם עצם של נס, to ניסיון, or לנסות, to try something, or a test. I think it's really pushing it.
to say that every time you pass any nisayon, it's a nes. I don't think it's a nes. It's always a miracle, right? No, if it would work out, then בסדר, but ואין שיטה כזאת, אבל whatever, so, okay. עכשיו אנחנו נחזור לענייננו. רגע, ג'ודי, כן. אוקיי, כשכותבים את המילה חוויה, לא כדאי לעשות מרחק בין היוד והה' לכבוד השם? אז יש שיטות מסוימות כל מילה שיש יוד וה' בסוף, שכותבים על זה, some people put a chupchik, like a thing, I do that, because that's just the way I was taught. זה לא חובה. אני אתן לך דוגמה, כל השמות של אנשים, ידידיה, מתניה, אליה, הנכדה שלי, they're not going to write it with a chupchik all the time. So, בגלל שזה חלק ממילה יותר גדולה, אז it's obvious, זה ברור כשמש, שזה לא שם השם שעומד בפני עצמו. הנכדה שלי לא כותבת אליה עם צ'ופצ'יק. אבל יש כאלה שכותבים, אבל זה לא חובה ולא עושים את זה בדפוס. That you don't do. It's just too much, it's too much. בסדר? כולם הבינו את השאלה של ג'ודי? ויויאן, הבנת את השאלה? ויויאן. כן. את הבנת את השאלה של ג'ודי? של ג'ודי, שהיא חשבה שהניסיון זה מהמילה נס. כן, אבל אחר כך היא שאלה אם יש... זה נס. כן, אבל היא שאלה עוד שאלה, שאם יש יוד וה' אחד ליד השני, האם צריך להרחיק? Like hallelujah. When you write hallelujah, do you have to write the yud and the hey separate? Oh. No, so the answer is no, you don't have to. It's a short answer. No, you don't have to. כי זה שם השם בתוך מילה גדולה יותר. ויש הרבה מילים בעברית שיש יוד וה' בסוף. יותר מדי. אוקיי. בבקשה, אנחנו פה. בואו נשמע מה הייתה החוויה שלו. בכל משברי או משברי או משברי? Wait. Wait, a mashber is a catastrophe. Either it's okay, mashber, it's not exact, could be a catastrophe, but I would say a better word is, as soon as I find it, of course, is crisis. Crisis, yeah. Crisis. שפיקודני, נכון? בכל משברי I don't know, שפקודני, yeah, I think you're right. By the way, Myrna, he's talking like the way you like to speak Hebrew. The old way. Okay, לאורך הדרך, okay, דבר אחד לא נשבר, לא חדלתי להיות אדם מאמין. בשבוע הראשון להיותי בארץ, עמדתי ליד הכותל המערבי, עמדתי במרחק של פסיעה מהכותל, מן האבנים, והרגשתי שאני שייך. No, that's not what it says. שאיני שייך. No, he was one step away from these stones. ואיני שייך. A big difference, by the way. Oh, very big. שהנני נטוע בהוויה אחרת. לא פסעתי צעד נוסף, אך מישהו משך בשרוולי. What is a sharvul? I was in the way, in my derech, in my sharvul. No, sharvul is a sleeve. Oh, sharvul, נכון. Okay. ביקש שאצטרף למניין. There you go. חבשתי כובע, הצטרפתי למניין, אמרתי תפילת מנחה, והגעתי. Meaning, I got there, right? Oh, I got goosebumps. And that's when I arrived at being part of the Jewish people. Wow.
מה המילה חידלתי? Chadalti. חזרתי, מה I זאת אומרת? stopped. Oh, I okay. stopped being, I never stopped being a person who believed. Mhm. וואו. אני זכרתי כאשר אני הייתי בארץ ב-68, והייתי יכולה, פעם הראשונה שהייתי יכולה להגיע לכותל, הגעתי part of the way, ואני לא יכולתי להמשיך, זה היה דבר יותר מדי גדול, נפלא, נס, אז עמדתי שם אולי 10 דקות לפני שאני להמשיך הלאה. Wow, it's a yopi. But that wasn't his experience. החוויה שלו הייתה שהוא לא מצא את עצמו בכותל, שזה מעניין, אבל כשביקשו ממנו להצטרף למניין, מיד הוא התחיל. אף אחד ביקש ממני להצטרף למניין. אני אגיד, I know. לא בשנות ה-68. אולי היום כן. Thank you, Judy. That was very sweet. זהו דבר יהודי, היותר ייחודי. This is yichudi, special or unique. שביהדות, להיות אחד במניין. Now, one second, let's just remember, this is for men. So it's a little, it distances, for women, this feels very distancing. Yes. Right. לדעת כי התשעה, The 9. התשעה זקוקים לעשירי, והאחד לתשעה. Oh, that's beautiful. Yeah. The 9 need 1 and the 1 needs 9. That's gorgeous. זה יפה. אפשר שזהו הדבר המשמעותי ביותר שביהדות. אין דבר יותר ייחודי ויהודי. It's beautiful. It's alliteration. Yichudi, ויהודי בתנועה זו שבה הונחתי. I was brought up or educated. הונחתי. תפילתי תמיד להיות אחד מכולם. שמילותי הטוב. Shemilotai hatovot, my good words. יצטרפו למילים שממלא. ממלמל, mumble. שממלאל, מה זה שממלאל? למלמל is to mumble. הציבור, וגם הקרוב לטבע. Not vigam, not 1 second, not vigam, it doesn't say vi. גם הקרוב לטבע. That's the chazan, right? הוא העובר לפני הטבע, ולא יותר. אחד עובר אחת. No. אחד, אבל אחד בציבור. אבל אחד בציבור. אני לא מבינה כל כך את saying that even if the chazan, אפילו החזן שלכאורה הוא מיוחד, he's just one of the 10. There's nothing special about him. Okay. Okay, שאלה. כן. זה מאמר מאוד יפה. אבל איך אפשר, I can't even think in any language this morning, אם אני אישה ואני קוראת את המאמר הזה, אני יכולה להגיד, what is he talking about? נכון, that's true. Okay? Because never... מה הניסיונות? Is that it? ניסיון. I think that's a nisayon for women to read this mamar. No, well, but
אז אם היינו רוצים לכתוב את המאמר, בשביל נשים, from the point of view, wait a minute, I know the word. I would tell you, אני יש כן, של אישה. אז מה הם ההוויות של אישה שדומות למה שהוא מתאר? אז קודם כל, אז בואי אני אגיד לך מה שאני חושבת, סליחה, דווקא בקשר לתפילה, וזה משהו שאני משתפת הרבה פעמים עם אנשים. האיש, הגבר, מספר 11, הוא בדיוק כמו אישה. הוא לא מוסיף למניין, אבל הוא מוסיף לנוכחות בחדר. You would never tell the 11th man, go ahead, we don't need you. We have 10 men, go. We don't need you, go away. You would never say that. כי גם מספר 11 מוסיף לנוכחות ולחוויה, וברוב העם הדרת מלך. ברוב העם זה ההידור למלך, לקדוש ברוך הוא. That's my thought. אני אומרת אני כל לא אנשים... הבנתי מה שאמרת, תגיד. Which part? The everything? Just this last phrase. ברוב העם הדרת מלך. ברוב העם, meaning the majority or the greatness of people, more and more people, הדרת מלך, ההידור של המלך, הקדוש ברוך הוא, גדל, כאשר יש יותר ויותר ויותר אנשים. אז אני כל פעם אומרת לאנשים, תקשיבו, זה נכון שאתם לא חלק חיוני לספור למניין, אבל האיש ה-11 וה-12 וה-13 וה-14 גם מוסיפים לתפילה. כמו אנשים. That's how I see it. If you buy into orthodoxy, then your assumption is that only 10 men. There's nothing I can do about that. That is a given. But that doesn't mean that anybody over that doesn't add to the presence. And everything that he said, נכון שהוא אמר 9 זקוקים לאחד ואחד לתשעה, and that's beautiful. But אני הייתי מוסיפה, I would expand it. אני הייתי מרחיבה את זה. ואומרת, וגם אלה שכל גבר מעל 10 וכל אישה ברוב עם הדרת מלך. That's what I would do with this מאמר. זה מה בעצם זה מה ששאלתי. I know, I said I have an answer for you. I always have an answer, but I had one today. A good one. Thank you. I've thought about it a lot. And I think when I tell women, you're just as important, maybe even more so, I would say, because you're populating the other side of the mechitza. You're just as important, if not more important, than the 11th man and the 12th man and the 13th. Oh, you're differently important. No, that's not what I'm saying. No, that's not what you're saying. That's not what I'm saying. But that's not what, I'll tell you why. Because that feels apologetic. And that feels like an answer that women have been given. You're holier. You don't need, I don't like to hear that. Don't tell me that I'm holier than you. I don't need mitzvot, or that I'm more intricately connected to God. First of all, don't make generalizations about women, and don't assume, and don't, that's apologetic to me. But I don't think it's apologetic to say that every woman adds to the tzibur in the same way, if not more, than the 11th man and the 12th man and the 13th man and the 14th man. And why do I say more? Because it's populating the other side instead of it being empty. Yes. And the 11th and 12th and 13th and 1,000th man don't add to the minyan. It's exactly the same. If 990 men left, it would be the same thing from the point of view of a minyan, but not from the point of view of berov am hadrat melech. Maybe I'll speak about it in a drasha once, because I think it's really, really, I probably will. Rewrite the article. Yeah. יש לי שאלה. Second, מרנה שנייה, ויויאן, ואני חוזרת אלייך. כן, מרנה. ויויאן.
Yeah, Vivian, I'm thinking that the women deserve even more credit because they're not required to be there and they choose to be there. yes, but the 11th man, That's no, a exactly. Because the 11th man also doesn't In the have to be. million, but they choose to be there. Vivian, listen, Vivian. The different job. 11th man also chooses to be there. Uh-huh. But he doesn't know he's going to be the 11th. Right. He gets there. What? First of all, there are many places where they have no trouble getting a minyan. So he for Mhm. sure knows that he doesn't have to be there. Mm. Many places. Yeah. Look No, at us. Yeah. about מחוץ לעיר, זה קשה. No, Look, even in Riverdale, in HIR, we sometimes, that's not what I'm saying. I'm saying, וגם אומרים גדול המצווה ועושה, מי שאינו מצווה ועושה. That's what we say. דווקא הפוך. גדול המצווה, because the person who's not obligated comes, doesn't come, comes, doesn't come. If somebody takes on themselves to come 3 times a day, a woman, let's say, who's not obligated to come to minyan, nagid, or even a man who comes, but let's say, and is always the 20th or the 100th, right? So they're taking on themselves. Now you could say men are more, I don't know, if they're obligated to daven and minyan. I don't have a good answer for that. אבל בואי נחזור אלייך, מרנה, ואז נחזור לווידאל. כאשר אומרים בספר, בכנסת שלנו, נשים אומרים קדיש, מתפללים קדיש, אומרות קדיש. אז מה הדין על נשים אומרות קדיש? יש או אין? מה השאלה שלך? השאלה, אני אומרת קדיש, כאשר יש לי ירצייט. זה חובה, אין חובה. גם גבר, רק שיש ירצייט. אבל זה חובה עליי או לא? אני חושבת שזה I לא think that the חובה. whole thing of Kaddish falls somewhere in between חובה and reshut. זה משהו באמצע. It's a little, I have to look it up about, I don't know exactly what to say, אבל אני היום מרגישה שנשים זה זהה לגברים. יש גם הרבה פוסקים דתיים, אורתודוקסים, שאומרים אין בעיה שאישה תגיד קדיש. אין בעיה, אבל לא חובה, זה אני רוצה, אני באה. I don't even know, it's hard to, look, that falls into, אני לוקחת על עצמי את החובה הזאת. There are many men who don't say Kaddish as well. They don't feel it's, a chova. I don't know how to answer that if it's mitzuveh, because I don't even know if it's not biblical. זה לא מדאורייתא. זה נראה לי מנהג מאוד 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 חזק. But, it's interesting. I don't know. I have to look it up. Even the chova for a man, I don't have a good answer to that. אבל מה שכן, שאם יש אישה, בת, whatever, שתגיד, אז לא צריך שגבר יעשה, יגיד גם בנוסף. זה מספיק. אז היא ממלאה את החוב הזה. Let's put it that way. Okay. Now, one second. There are certainly many right-wing people who both won't listen to a woman saying Kaddish. right. And won't consider it even, so what if you're saying, we still need a man to say? There are lots of right-wing people who would think that way. Yeah. And רגע, רק שנייה, Vivian, Sybil, ואחר כך Vivian. yeah. Sybil. No. Wait, Vivian, first Sybil, then Vivian. Yes, Sybil. Okay. Sybil, yeah. I'm going to say it's painful. Mach'if mecha. כואב. Right. כואב. מה שקצת כואב זה אם אישה כן מקבלת את החובה להגיד קדיש על עצמה, ועומדת ואומרת הקדיש, אז הגברים לא עונים אמן. קשה מאוד.
Oh, wow. רובם. אוקיי. You don't sit on my side. נכון. יש גברים והנשים אומרות אמן? הגברים לא אומרים אמן לנשים. אבל הנשים אומרות אמן? אם אני אומרת, ואני אומרת קדיש, the men, לא עונים אמן, לא הבנתי את זה. אז קודם כל יש לי כמה שאלות. קודם כל, האם הנשים בסביבה שלך? אם הנשים, שזה כן. מצוין. דבר שני, האם הם אומרים אמן לגברים? Sure. So aren't you saying it at the same pace? No, they kind of, זה יכול להיות. צריך להביא את זה לתשומת לב של הגבאים, או של הרב של הבית כנסת, ולהגיד, לא עונים להם. באמת, because Kaddish is a two-way street. Like, the whole point is that there are people who answer. עכשיו, אני הייתי בבית כנסת בארץ, אני אמרתי קדיש, והאישה שעמדה לידי לא אמרה אמן. That was hurtful to me. right. אני The woman standing next to me. Yeah, I believe that. אני תמיד משתדלת, אם יש אישה שאומרת קדיש, אני תמיד משתדלת לעמוד על ידיה ולענות. לידה. על ידיה would mean through her, like, Well, why not? it's done. על ידה means right next to her hand, or right near her. Right. כן, ויויאן. ולענות. יפה מאוד. ויויאן. כן, אני זוכרת כשהייתי ילדה קטנה, אבא שלי הגיע לארצות הברית ולא הספיק ללמוד אנגלית, אז דיברנו יידיש בבית, והוא היה אומר, נולד קדשו. Kadishol, yeah, I remember that. אם הייתה בת, אין קדשו, אז קראו לילד שנולד קדשו, זאת אומרת שהבת לא יכולה להגיד קדש. אני חושבת שעברנו כברת דרך, ויש לנו עוד כברת דרך לעבור. התקדמנו, אבל יש לנו עוד דרך. זה גם עניין לשנות תרבות, culture, וזה לא קל. אני אומרת קדש, ואין מישהו שיגיד את זה עכשיו, אין. אז אני שמחה שאת אומרת. לא. בשבת אני אהיה בשרון, בשבת אני אהיה בשרון, מסצ'וסטס, be a scholar in residence לזכרה של רבקה רוזנסטיין, for those who knew her. She passed away about 2 years ago from the shul. And one of the things that I'm speaking about at the end of my drasha is how important it was for her to say Kaddish, and her daughters said Kaddish first. They have 2 girls. So it happens to be that I'm talking about that this Shabbat. Okay. HaShavua להגיד קדש. What? Say it again? Vivian, לא הבנתי. עוד פעם, מה? מה? מה אמרת? לא שמעתי. אני אמרתי שאפילו אם זה לא בשבת, אם זה באמצע השבוע, אני באה לשחרית. Yeah, we're talking about that. Yeah. זה מה שאני עושה כל הזמן. 6 times out of 7, it comes out during the week. Vivian, did you hear what I said? I said 6 times out of 7, it comes out on a weekday. Right. So, yeah, if you're going to say Kaddish, you have to come on a weekday. ב-HIR יש לנו מנהג שמי שאומר קדיש, נותנים לו או לה הזדמנות לדבר על הנפטר או הנפטרת. It's beautiful. So you talk about them and then you bring their presence into כן. All right, my friends, have a wonderful day. Shabbat shalom. חודש טוב. מברכים את חודש אדר ב', אדר שני. תודה, רבנית ברכה. בבקשה, ביי ביי. ביי ביי, תודה. ובכולם. Okay.